לאחר שהמבנה מוכן ליציקת הבטון, ישנם מספר צעדים שיש לנקוט כדי לוודא שהיציקה תהיה חלקה. חשוב למתוח חוט סביב הקצה החיצוני של הקירות ולחזק אותו בפינות. אם לא מסיימים את הקיר, חשוב לחסות את הקצה העליון של התבנית בנייר דבק כדי שבטון לא ייכנס לחלק המשתלב, מה שיכול למנוע את חיבור התבניות בשכבה הבאה. לאחר מכן יש לבדוק לאורך במורד הקיר ולהתאים את התומכים האלכסוניים של מערכת האישור, עד שהקיר מקומר מעט ביחס למסך. מערכת האישור תשמש לאישור הקיר לאחר יציקת הבטון. חשוב מאוד לעקוב אחר הצ'קליסט שלפני יציקת הבטון ולבדוק את הכלים הקשורים ליציקת הבטון, הנמצאים בחוברת ההדרכה של נודורה. על ידי מילוי אחר הנחיות אלו, תוכלו להיות בטוחים שיציקת הבטון תעשה בצורה חלקה. תערובת הבטון חייבת לעמוד בדרישות של המהנדס ובתקנים לאומיים ומקומיים, תקנות או קודים. ראו את הדרישות לבטון בחלק ההשמה של חוברת ההתקנה של נודורה. ניתן להשתמש בשיטות שונות של השמה, תלוי באופן הגישה לאתר ואופי הפרויקט. משתנים נוספים כגון טמפרטורה, עיצוב התערובת ודפוס החיזוק בקיר, עשויים אף הם להשפיע על החלטת הבנאי בנוגע לטכניקה הנבחרת ליציקת הבטון. השיטה הנפוצה ביותר היא דרך משאבת בטון. עבור דרכים נוספות ליציקת בטון ראה בחוברת ההתקנה של נודורה. בשימוש במשאבת בום, חשוב שיהיה מקטין בקוטר מרבי של 10.2 סנטימטרים, שלאחריו יש שני כיפופים של 90 מעלות כדי להפחית את מהירות הבטון שנכנס לקיר. בנוסף, מומלץ להשתמש בצינור גמיש בקוטר 7.6 סנטימטרים כדי לשלוט בצורה טובה יותר בזרימת הבטון, בעיקר כשעובדים עם תבנית נודורה בעלת פתח חלל של 12.2 סנטימטרים. יש לשים לב ללבוש ציוד הגנה בעת יציקת הבטון. יש למלא את האזורים מתחת לחלונות תחילה ואז להתקדם לכיוון הפינות. אין להפנות את צינור הפליטה ישירות לתוך הפינות. יש למלא את האזורים ליד הפינות ולתת להזרימה הטבעית של הבטון למלא את החלל. לפי הנחיות ה-ACI 304 וה-KCSA 83.1 בצפון אמריקה, קצב יציקת הבטון לא יעלה על 1.2 מטרים לשעה. כשיוצקים בטון, על הקבלן להימנע מהפסקות בזרימת הבטון ליד מסגרת או בפינה. כדי לוודא שהבטון נצמד לכל מוטות החיזוק והחלקים הפנימיים כגון לוחות חיזוק, יש לאחד ולגבש את הבטון. נודורה ממליצה על ויברציות פנימיות כדרך היעילה ביותר לגיבוש הבטון. מערבב בטון רוטט בקוטר 19 עד 25 סנטימטרים הוא הרב תכליתי ביותר, מאחר וניתן להשתמש בו בתוך הרוחב של תפנית נודורה. יש לשים לב שהחלק הרוטט ארוך מספיק כדי להגיע לתחתית הקיר. כדי לוודא גיבוש טוב, מומלץ להכניס את הרטט מהר ולהוציא אותו לאט בקצב של 3 שניות ל-30 סנטימטרים. בזמן גיבוש השכבות העליונות יותר, על כלי הגיבוש לחדור לכל אורך השכבה, ואף לחלק העליון של השכבה שמתחתיה, כדי לוודא שהבטון מעורבב טוב בנקודת המפגש בין השכבות.
לאחר יציקת הבטון יש לבדוק שוב אם הקיר ישר כנגד החוט ולבצע תיקונים, אם צריך. נקו כתמי בטון מהבסיס, התבניות ומערכת האישור. בשלב זה עדיין אין להסיר את מערכת האישור, מאחר וצריך עדיין לתמוך בבטון במשך 48 שעות לפחות, בעוד הוא מתגבש ומתקשה. אם מסיימים את הקיר, יש לסיים את הבטון 3 סנטימטרים מתחת לקו התבנית כדי להשאיר מקום ללוחית איתום. יש להחליק את הבטון ולהכניס את התמיכה של לוחיות האיתום. בדוגמה זו, המתקין ממשיך עד לגג ועצר את יציקת הבטון ממש מתחת לקו התבנית. מדובר ב-1.2 מטר אורך כמחצית הדרך כדי להימנע מחיבור קר. לאחר סיום העבודה, הצוות מסיים עם ניקוי סופי של האתר והציוד. ניתן למצוא בחוברת ההתקנה של נודורה צ'קליסט שלאחר יציקת הבטון.